עורכת הדין בקי כהן קשת מרבנים למען זכויות אדם. שלום רב. אז למה זה, לדעתכם? אז ככה, בעצם חוק שהתחיל עם הרבה כוונות טובות, באמת לפתור בעיה מאוד אקוטית, בעצם שהם יתרו שלפחות 32 אלף אנשים מצויים בהליך שפשוט מיותר, כי אנשים לא מרוויחים, זה לא מכסה את הריביות, ואנשים תקועים שם לנצח. אז הרעיון היה מצוין, אנחנו בעצם נבין שהוצאה לפועל זה יש להם מכשירים בשביל לדעת אם אנשים מסוגלים לשלם או לא, וכבר חקרו את האנשים האלה, וכבר בעצם עשו להם חקירות יכולת, וקבעו שהם מוגבלים ושהם לא יכולים לשלם, הם מקבלים צו תשלומים יחסית לחוב מאוד קטן, ולא יצא מזה כלום. אז בעצם ההצעה הייתה מצוינת, בואו נסגור את התיקים האלה, מה שאפשר לשלם. ארבע שנים בדקנו, לפחות ארבע שנים, נבדק ולא יכולים יותר לשלם, בואו נחליט שיש פה הפטר. אלא מה? שהחוק הזה הציב תנאים, שאולי נשמעו סבירים, אבל בעצם התבררו שלא סבירים בכלל, ובעצם מונעים את המימוש של תכלית החוק. כמו מה למשל? אחת ההגבלות האלה אמר שאנשים האלה צריכים במשך 36 חודשים לפחות, לשלם ברציפות בלי לפספס אף פעם תשלום. עכשיו, זאת אומרת שאם חודש אחד פספסו, אז זהו, זה מטופס? בדיוק, אז בעצם אי אפשר בכלל להגיש בקשה, אי אפשר לעבור את תנאי הסף בשביל לנסות להיכנס להליך הזה שמאפשר הפטר בעצם בהוצאה לפועל. ובעצם אנשים שמדובר בהם, אנשים שחיים ממש בעוני, ואנשים שאין להם שום גב, שאין להם עוד איזשהו חיסכון קטן שאפשר להזיר בו אם יש תקלה, ומספיק שחודש אחד היה גשם מהגג והיה צריך לתקן, או היו חולים והפסידו ימי עבודה, בעצם חודש אחד לא שילמו, לא יכלו בכלל להיכנס לתוך כל ההליך הזה. איזה עוד תנאים? עכשיו, תנאי נוסף בעצם היה שאין להם שום נכס שאפשר להקל אותו ולהשתמש בו. עכשיו, אם אנחנו מדמיינים שזה אנשים שיש להם הרבה נכסים שאפשר להקל ולהשתמש לתשלום החובות, אז זה נשמע הגיוני. אלא ששוב, אנחנו לא מדברים על אנשים שזה עתה יש להם חובות. התנאי זה שאנשים האלה הם כבר לפחות ארבע שנים, כבר ניסו וחיפשו מכל הכיוונים אם יש מה, איכשהו דרך למצות משהו, ובעצם הזוכים לא ראו משהו שאפשר למכור. אז מה זה בעצם יכול להיות? אז יכול להיות מצב שבעצם אדם יש לו איזה רכב ששווה 3,000 שקל שמשתמשים בו להגיע לעבודה או לקחת ילדים למסגרות וכולי. וזה מספיק כדי שהוא לא יהיה זכאי לקבל את ההפטר? לא זכאי להיכנס להליך. לא זכאי בכלל להיכנס להליך. אוקיי, וזה בעצם מה שקרה זה שהניסוח של החוק הזה היה מאוד קפדני, והוא בעצם הציב תנאי סף בשביל שאפשר יהיה בכלל להיכנס. אז בואי נגיד, את רוצה עוד משפט לפני שאנחנו פונים? כן. אני מאוד אשמח לומר שבעצם הצעת חוק שנכנסה עכשיו ונידונה עכשיו בחוק ועדת חוקה, בעצם קבעה לשנות את התנאים הלא הגיוניים האלה, ולהעניק שיקול דעת נרחב לרשמים, על מנת שהחוק הזה לא יאפשר... לקחת לתומר מוסקוביץ' את מה שהוא רצה להודיע. אז אנחנו ניתן לו להודיע, ואז אני אשמח להגיד מה טוב ומה עדיין בעייתי. בסדר גמור, בואי נגיד שלום לתומר מוסקוביץ', יושב ראש רשות האכיפה והגבייה, שלום לך. שלום וברכה, מנהל רשות האכיפה. מנהל, בסדר גמור. קודם כל תסביר לנו אתה מהפרספקטיבה שלכם, את הסיבות לפער, ציפיתם גם אתם שיהיו יותר מ-1,000 איש, זה לא מספר גדול ביחס למספר האנשים שלכאורה על פניו היו צריכים לפחות לנסות לגשת וכן לזכות בהפטר. אוקיי, זה נכון שאנחנו ציפינו ליותר, אבל שוב צריך להגיד שהמספר של 30,000 או 20,000, שזה המספר שבדרך כלל אנחנו שומעים, הוא נובע מטעות. המספר של 20,000 היה מספר אנשים החייבים המוגבלים באמצעים, שהחוב שלהם לא עולה על 800,000 שקל, ואכן תיאורטית הם היו יכולים להיכנס למסלול, אבל שוב לא נבדק בכלל נושא הנכסים שלהם. ולכן מראש המספר היה צריך להיות הרבה יותר קטן. זאת אומרת, עד 22,000. במקסימום. צריך להבין דבר מאוד מאוד חשוב, שלמעשה די מיישב פה את כל הקושיות. ההסדר של ההפטר הוא לא ההסדר היחיד שמאפשר לאנשים לקבל הפטר מהחובות שלהם. ההסדר הזה נועד להיות הסדר משלים, מין מסלול ירוק מהיר, בנוסף להליך של פשיטת רגל. ההליך העיקרי שקיים היום במדינת ישראל, שנועד להוציא אנשים ממעגל החובות שלהם, כאשר באמת אין להם שום סיכוי לפרוע את החובות, הוא הליך פשיטת הרגל, הליך שאמור להיות מוחלף
בחוק חדלות פירעון החדש, שממש שבוע שעבר הצביע עליו הכנסת ועדת החוקה אחרי עשרות ישיבות הכנה לקריאה שנייה ושלישית, והוא אמור להיכנס לתוקף בספטמבר 2019. זה ההליך הגדול. מה שאנחנו יצרנו, מה שהשרה יצרה בסוף שנת השמיטה הקודמת בתיקון 47, היה מסלול ירוק מהיר. מסלול שאמר, יש מקרים שאפילו אין טעם להוביל אותם, להוביל אותם לאחר שפשיטת הרגל, שזה מסלול שבודק למשל. כי ברור שהם לא יוכלו לעמוד בהחזר החובות, אבל אז... לא רק בגלל שהם לא יוכלו לעמוד, שגם אין להם נכסים. תראי, קחי למשל דוגמה, אדם שהולך לפשיטת רגל, ומגלים שלפני שנתיים הוא ירש דירה מסבתא שלו וויתר עליה לטובת האחים שלו כדי להתחמק מהאנשים. זה מקרה שבו שופט, ובחוק הבא רשם, צריך לברר אם הוא מבטל את העדפה הזאת, אם הוא מבטל את המחירה, אם הוא כן נותן חלק לאנשים. זה המסלול הרגיל, זה דרך המלך. אנחנו יצרנו מסלול ירוק מהיר שנועד לפתור חלק מהמקרים, בפירוש לא את כל המקרים. אבל מה עושים, מה עושים באמת עם המקרים שגם שבקי מדברת עליהם? בן אדם שיש לו מכונית משומשת, בן אדם שפספס תשלום אחד או שניים נניח. נכון, נכון. אז תראה, אני אגיד לך, גם במהלך התקופה שמי שהחוק הזה התחיל לעבוד מספטמבר 15 עד עכשיו, היו רשמים, עכשיו צריך לזכור שהרשמים הם כמו שופטים, זאת אומרת, לכל רשם יש את שיקול הדעת שלו כמו שופט, ואנחנו לא יכולים לומר להם כיצד להחליט. עכשיו, היו רשמים שנתנו לחוק פירוש תכליתי יותר, ואמרו שגם אם בן אדם פספס תשלום אחד או שניים או שלושה, ועכשיו הוא משלים את זה, אפשר להכניס אותו למסלול של ההפטר, וכנ"ל גם לגבי הנכסים. היו רשמים שאמרו, אם יש לחייב נכס, כמו אותה מכונית של 3,000 ש"ח, שהמימוש שלו לא יביא תועלת לנושים, אפשר להכניס אותו למסלול. היו גם רשמים שאמרו, לא. מה שהצעת החוק שעברה עכשיו... כלומר, לרשמים היה שיקול דעת. כן, בדיוק. והיום אנחנו, מה שהצעת החוק עכשיו, שעברה הכנה לקריאה ראשונה, זה הצעת חוק שחברת הכנסת מרב מיכאלי שזכתה לתמיכה מלאה של המשרד, ועבדנו על הנוסח ביחד, בא בעצם להבהיר את העניין הזה של שיקול הדעת. כלומר, שהיום, לפי הצעה חדשה, עדיין נשארו במסלול הירוק, לא יצטרכו להעביר למסלול הרגיל שפשיטת רגל, ובעתיד למסלול של חדלות פירעון, יישארו במסלול הירוק, גם חייבים שיש להם נכסים באמת קטנים שבקטנים שאין לזה שום משמעות, וגם חייבים שהפסידו חלק, גלבו על חלק מהתשלומים החודשיים שלהם, ובלבד שהם ימלאו את החובה שלהם עכשיו, והחיילים יישארו במסלול הירוק. באותה הזדמנות כבר עשינו עוד שני תיקונים, כלומר המלצנו על עוד שני תיקונים, זה עוד לא עבר אפילו קריאה ראשונה, זה רק עבר הכנה לקריאה ראשונה, המלצנו על זה שהוראת השעה שהייתה אמורה לפוג בספטמבר השנה, ולהיות מוחלפת בחוק חדלות פירעון, תישאר עוד שנה, כלומר עד ספטמבר 19, במקום עד ספטמבר 18, וזה בגלל העיכובים שהיו בכניסה לתוקף של חוק חדלות פירעון. והתיקון השני שעשינו זה שרשמים יוכלו להגיע להסדרי נושים עם נושים שהגיעו לדיונים, ולהגיע להסכם גם אם החייב לא עומד בתנאים, אבל הנושים כולם מסכימים שנגיד בכפוף לתשלום של איקס כסף שהוא יגייס מהמשפחה, ומסכימים שיהיה לו הפטר, אז לרשם תהיה סמכות לתת את זה. אוקיי, בקי, מה את אומרת? זה משפר את המצב? אז בוודאי יש פה שיפור מאוד ניכר ומאוד משמעותי, ובאמת האנשים שחייבים כסף צריכים לדעת שגם אם בעבר הם לא יכלו לגשת להליך הזה, כדאי להם מאוד לנסות לגשת. עד כמה אנשים מודעים, מהניסיון שלכם, עד כמה אנשים בכלל מודעים? יש גם מחסור במודעות וגם יש מחסור בנגישות, כיוון שלמלא טפסים זה דבר מאוד מורכב, ולא פעם החייבים בהוצאה לפועל, לא כולם, אבל חלק לא קטן מהם, יש להם קשיים גדולים בנגישות. השפת העברית זה לא שפת האם שלהם, הם נעדרי השכלה. אגב, אני רוצה להגיד שגם אנשים שעברית היא שפת האם שלהם, והם דוברי עברית משובחת, לעתים התקשו להבין תפסים של רשות המיסים, אל תעלב, תומר, זה פשוט ככה. לא, לא, אני בטח שלא אלב, כי אני לא רשות המיסים. כן, רשות האכיפה והגבייה לא יותר קל. אנחנו עובדים כל הזמן על פישוט הטפסים, זה נכון. אנחנו גם אמרנו שאנחנו נשלח מחדש אגרות לכל החייבים הפוטנציאליים, לכל אלה שהם מוגבלים באמצעים למעלה מ-4 שנים והחוב שלהם לא עלה 800 אלף שקל. נגיד להם שיש הזדמנות נוספת להיכנס להסדר. הסיוע המשפטי... תשלחו להם אגרות, אנשים תפתחו את הדבר הזה שאתם מקבלים מראש. אבל העניין שהם לא יפתחו, בדיוק, נכון. כי הם מדחיקים, הם לא... אפשר להביא את הסוס למער, אפשר להכריח להסדר. זה המקסימום שאנחנו רואים לעשות סיוע משפטי. יש מתנדבים, תשמעו, המלצה, באמת המלצה, תפתחו דואר, אוקיי? אני יודעת שרובנו לא עושים את זה, אל תתעלמו מהדואר, לא תמיד זה טוב, אבל לפעמים יכולה להיות שם בשורה שכן תעזור לכם. נכון, אני חושב שבכל מקרה זה לא להתעלם. זה ודאי לא כדאי להתעלם, אבל בעיה שקיימת, והעלינו אותה גם בדיון שהיה עכשיו בכנסת, זה שעדיין אין מספיק סיוע משפטי לכל האנשים הללו, לא כולם זכאים
לסיוע משפטי, והדבר הזה מאוד בעייתי, כי הדבר המופלא והנפלא שבאמת יש פה יותר שיקול דעת לרשמים, הצד השני של אותה מטבע זה שככל שיש יותר שיקול דעת, כך יש יותר משמעות לזה שיש ייצוג משפטי. ובוודאי שמי שיכינו עבורו או עבורה תפסים מישהו עם עורך דין, ומי שיגיע איתה לדיון עורך הדין, בוודאי הסיכויים שלה לשכנע רשם שיש להם שיקול דעת, אנחנו משארים מהם גדולים יותר. ולכן דווקא כשיש יותר שיקול דעת, אז גדלה החשיבות של הייצוג המשפטי, והנושא הזה עדיין לא קיבל מענה מספיק, כיוון שהיום הסיוע המשפטי זה רק לפי גובה ההכנסות. זאת אומרת שאם יש לי הכנסות של 8,000 שקל, אבל מצפים שאני אשלם, אבל יש לי הוצאות גבוהות ומצפים שאני אשלם צו תשלומים גבוה, הסכום שנשאר לי הוא מאוד מאוד קטן, ואף אחד לא מתחשב בפער הזה שנשאר, שבעצם אני נשארת בלי יכולת לממן עורך דין ובלי מי שייצג אותי, וזה עניין מאוד חמור. כן, זה חוזר למשהו אגב שמרחף פה מעל חלק גדול מהשיחות שאנחנו מנהלים, על מה זה בעצם להתפרנס או לחיות בכבוד, כמה מספיק כדי לחיות בכבוד, זה גם נוגע לעניין הנכים, נוגע לאלף ואחד נושאים שאנחנו נוגעים, מכמה כסף בן אדם יכול לשרוד במדינת ישראל ב-2018? משהו שהחוק הזה יצטרך לתת עליו תשובה, זה אחת מסיבות שהוא לוקח כל כך הרבה זמן. נכון, כמה כסף נשאר לבן אדם אחרי שהוא, כן, כמה הוא יכול להחזיר חוב וכמה נשאר לו, ושהוא יוכל לחיות, ושהוא לא ישקע בעוד חובות, שיביאו אותו לאותו מקום אחרי כמה שנים. נכון, וזה באמת סוגיה, הנושא של חדלות זה באמת נושא מאוד גדול, שאני חושבת שהוא גם מאוד מאוד חשוב לציבור להבין, להבין שהוא בעצם יש בו חידושים מאוד גדולים, בפשיטת רגל שהיום קוראים לזה חדלות פירעון, וזה גם נושא שמאוד מאוד חשוב להיכנס אליו ולהתעמק בו, כיוון שגם את הנושא הכי חשוב הזה, של בעצם מה זה קיום בכבוד, עוד לא החליטו. עוד לא החליטו עליו. נכון, זה קבע בתקנות. תומר, מתי אתם... רגע תנו לצלי לשאול, כי אנחנו צריכים לסיים, אז בבקשה. מתי אתם צופים שהחוק הזה יעבור סוף סוף? יש כל כך הרבה בעיות שהתשובה שאנחנו מקבלים זה שהחוק יפתור אותן. אנחנו, זה נמצא לחלוטין במגרש של הכנסת. אנחנו את שלנו עשינו, השלמנו את הניסוח, זה עבר הכנה לקריאה ראשונה. אני מניח שעכשיו ועדת חוקה התפנתה קצת אחרי שהיא באמת קיימה עשרות ישיבות על החוק הגדול של חדלות פירעון. אני מקווה שעד סוף המושב הזה זה כבר יעבור, אבל זה ממש לא בידיים שלי, זה שאלה שצריך להפנות לכנסת. טוב, אנחנו נמשיך ונעקוב. אנחנו מאוד מודים לצליל, עדכונים מצנופים כמובן אם יהיו. עד כאן צליל אברהם, עורכת כאן כלכלי, עורכת הדין בקי כהן, קשת רבנים למען זכויות אדם, ותומר מוסקוביץ' מנהל רשות האכיפה והגבייה. תודה רבה לשלושתכם. תודה רבה.